מה קרה? שקט חדשת, נשון. מה, לא שמעתם רעש? בטח קירית מסתובבת בחוץ, או איזה נמר. מה זה הריח הזה? איכס. מה זה הריח הזה? זה ממך? מה, נראה לך? אני לא נושמת. וואו, מאז שאוכל הכין אמר כדגים, מערכתי משהו כל כך מסריח. היי, בנות, זה חדשה. מתעוררתם מוקדם. כן, כי אז היה זה רעש, ואז אנחנו... הייתם אתם? מה? זאת מתיחה של המטומטמים האלה. למה? ככה אומרים, ברוכים הבאים לחדשים. כן, עשו את זה גם לנו כשהגענו. רואה את זה לכולם, לא רק לצרשתי. מה, ניבלת? לא, דווקא מצחיק. מסריח. כן, זה מסריח. רק איך לחזור לישון. זה הכי טוב שלכם, פצצת ירחון? גם אני חשבתי שזה רעיון למתחיל עם מינוס.